אני לא רשאי, הקפטן הוא אחראי, אני ביקשתי ממנו, הוא יכול לעלות רק אחד, לא חמוש, שנדבר איתו. אתה מציע שרק אחד מאיתנו יעלה לא חמוש? לא חמוש, יעלה לספינה ונדבר איתו. So if you want nobody and no damage to be made, please stop the ship and let us board on peacefully because this is our intention. And I am surprised that you are on your way to support a regime which shares the same ideology of those who committed this act of terror on your coast. Why this bullshit? We are not supporting any regime. אתה חבר הכנסת שלנו, אני מעריך אותך. אני מעריך אותך, אתה חבר הכנסת. הם עכשיו תוקפים ספינה בין לבירה הבינלאומית. כבוד חבר הכנסת, אנחנו מבקשים שתקשיב לקצין. כבוד חבר הכנסת. אתה לא... סטנד בוש, לכו אחורה.